לדבר רוחמה, העגלות, הבנות, בואו בבקשה. חבורת הדרום שהתארגנה בנס ציונה, ברחובות ובראשון. ב-1927 חבורת הדרום התפרקה והשלוחה של נס ציונה נשארה לעבוד בפרדסים של אנשי נס ציונה. ניסו בכל זאת מספר בשנת 1930 ו-31 להתארגן על מנת להקים יישוב. הייתה בעיה, לא רצו להכיר בטובל, לצרף אותם להקמת יישוב. למרות שבסוכנות היהודית בזמנו החליטו להקים 1,000 בתים במושבים, וקראו לנושא הזה התיישבות האלף. ומושבים שהוקמו והתקבלו ובנו בתים זה בילו, גיפטון, נטעים, כפר חיים ועוד מושבים. הצליחו בקושי להגיע ל-620 וכמה בתים במושבים. ואז נס ציונה ואז בטבת הצליחה לקבל אישור וקיבלו אותם כחברים בחבורת האלף. ואז בשנת 1930 ו-31 התחילו להתארגן האנשים הראשונים ולטעת פרדסים פה בטבת. כתוצאה מהמצב הזה נוצרו כמה גופים בטבת. גוף שבא מחבורת הדרום מנס ציונה, ואליהם הצטרפו כל מיני בודדים שהיו באותו אזור, ולא היו כגוף מרוכז כמו שהיו אנשי התיישבות האלף מבטבת. ולאט לאט התרכזו כאן בגבעה הזו להקים פה את היישוב. ומה שאתם רואים פה לפניכם זה את ההתחלה של היישוב, שהקימו פה הרבה דברים, וזה המושב הקים לבד ללא תמיכה של אף מוסד. זה את הבריכות מים, את בית העם, את הבית כנסת, את המרפאה, הכל בכוחות עצמנו נעשו הדברים. לא עצמנו כל כך כמו שחלק זה מהורינו שהם תרמו והם כבר אינם, היום אנחנו ממשיכים את דרכם. וכך הוקמה בטבת והגענו ל-80 שנה מיום הקמתה, ואנחנו רוצים גם לחגוג את זה, ויש לנו גם מספר נקודות בדרך עד נקודה שנקראת גבעת שבילים. והתחנות האלה בדרך נתחלק לשתי קבוצות. קבוצה אחת תלך עם ארי השירי, קבוצה אחת תלך איתי, ונספר על דברים מסוימים שנעשו בטבת, שאולי חלק יודע, ייתכן מאוד שחלק לא יודע, מפני שבטבת המציאות השתנתה. בטבת למעשה לפי החוק הייתה צריכה להיות מוקמת לא פה, אלא בדרך לים מול אחרי הנחיית הכלבים. וכתוצאה בגלל המצב הביטחוני וכל המצב שנוצר, אז הוקמה בטבת פה על הגבעה הזו על מנת להתארגן יותר להגנה אחד על השני, שנוכל במקרה של נותקף. עיינות הוקמה בהתחלה כבית ספר, לבנות, ובשלב מאוחר יותר הוא נעשה לבית ספר. שלום חברים, שלום לכולם. אני שמח שכולם הגעתם לפה ויש לי הזדמנות ככה לדבר עם כולכם עכשיו. בואו תתקרבו אלה שמרחוק, זה דברים חשובים. חננאל, בוא בבקשה, תתקרב, באמת. יש דברים חשובים לומר. תראו, אני יודע שאנחנו בתקופה קשה. אני יודע שלא לכולם פשוט כאן. אנחנו נמצאים בפני צומת חשוב מאוד כרגע, במצב שלנו. תראו, יש גם דברים טובים, לא הכל קשה. אומנם כולנו עובדים פה בפרדסים מסביב והכל, אבל באמת יש גם יוזמות ברוכות, וזה מה שמצופה מחבורת הדרום לעשות.
אנשים לקחו למשל עכשיו אוהלים, את הבדים שנשארו מהאוהלים, ומהם עשו ממש מחלפות חדשות, בגדים. הנה למשל פה, רותי, בואי תראי להם את מה שתפרת. בואי רגע, בואי. תפרה את זה, לקחה את האוהל, עשתה לעצמה חולצה, טוניקה, או איך שקוראים לזה, אני לא יודע. כל הכבוד, זאת יוזמה ברוכה, דברים כאלה אנחנו אוהבים. באמת, כל הכבוד. עכשיו עוד דברים, תראו, זה נכון שהאוכל ביומים האחרונים היה לו משהו, אכלנו לחם שהוא לא היה אפוי עד הסוף, ומרק מלא בחול. אז החברים התארגנו, הכל תלוי ברוח, ואיך עושים את זה, התארגנו, חפרנו בור באדמה, ופשוט ערכנו טקס לוויה, קבורה לאוכל הנוראי שקיבלנו. אני חושב שאפילו מישהו קרא קדיש, וזאת הרוח, לזה צריכים לשאוף, חברים. תראו, יש גם דברים שמחים, לא הכל קשה, אסור לנו להישבר, כי בעצם הרוח שלנו היא זאת שמובילה פה את כל העניין. אנחנו אמורים לקבל את המינוי דרך ועד האלף, נקבל, נקים יישוב משלנו, ומשם כבר הכל יהיה הרבה יותר טוב. אני בטוח שאולי אפילו נגיע יום אחד לחגיגות 80. יש סיכוי כזה. אז חברים, קדימה, לקום כולם, להתגייס ולהתחיל בעבודה. החלטנו לעשות כאן מערכת מים חדשה, להתנתק מהמים מהבארות, כי טענו שהם לא כשרים לשתייה, והתחברנו למקורות. תוך כדי חפירה, פה 10 מטר יותר למטה, נתקלנו בגוש ברזל. הטרקטוריסט חפר, הוציא את הגוש ברזל, מצאנו את החבית הזו, שהברגים מנחושת נפתחים עוד היום, משנת 42. נפתחים הברגים עד היום והכל תקין. ותוך כדי זה ששפכנו את החבית וגלגלנו אותה במדרון, שמענו רעשים בפנים. לא פחדנו להתעסק עם זה והזמנו את החבלן המשטרתי. החבלן המשטרתי בדק את זה, פתח את החבית ונמצאו פה 28 רימונים פולניים. עכשיו ככה, יש לי כאן 2 תמונות, תמונה אחת על הרימונים ותמונה שנייה על המשטרה שבודקת. זו התמונה הראשונה שהמשטרה בדקה את החבית והחליטה לפתוח אותה. עכשיו החבית הזו נבנתה על ידי סשה ברלין במסגריה של ברלין. מי זה סשה ברלין? סשה ברלין זה האח של גרשון ברלין, הדוד של חנוך ברלין. והחבית הזו נבנתה אצלהם, נאטמה בזפת מאחור ונאטמה בברגים האלה, השתמרה, נאטפה ביוטה ונקראה באדמה. הנשק ולמה עשינו את זה? מסיבה שנייה. בקצה המדרון היה שם בית, ששם היה תחנת המשטרה. הבריטים היו באים לבדוק את השוטרים, את כל הנשק מפעם בפעם. אחת הסיבות שהכבנו את זה על יד הצינור ברזל, שבמידה והמגלה מוקשים יזמזם, יגידו זה מהצינור מים ולא מהחבית. עכשיו תסביר לילדים מה זה הרימונים. הם לא יודעים מה זה רימונים. אני יודע. רימונים זה פשוט חומר נפץ בתוך קופסה קטנה מברזל שיש בה חריצים, וכשרוצים להרוג מישהו ולעשות צרות זורקים את הרימון ואז הוא מתפוצץ. סוג הרימונים הזה זה רימונים פולניים שלא היה להם נצרה עם שפשוף של קופסה גפרורים, הדליקו את הרימונים האלה. זה סוג רימונים שונה, וזה משנת 42 נמצא בסליק הזה של ההגנה. למה סוסליק? עכשיו, למה סוסליק? בתקופה הזו הבריטים לא אישרו לא הייתה מדינה יהודית. לא הייתה מדינה, היינו אז ילידים כביכול, ולא אישרו לנו להקים כאן כוח צבאי. ואז גם ההגנה וגם הלח"י וגם האצ"ל
שלושת הפלגים האלה הקימו להם יחידות הגנה, וכל יחידה בלי תיאום עם השנייה עשתה כל מיני פעולות בארץ ישראל. שלום לכם, אחיי ואחיותיי, אחיי ואחיותיי, בואו בצל קורת העץ הגדול, היפה, הרומנטי הזה. בואו ילדים, בואו כלבים, בואו חתולים, בואו כולם, היכנסו. שלום. מה שלומך? שני ילדים, יפה. אני מאוד שמחה שהגעתם כאן לחגוג בשמחתי. אני אסתר הגמליאלית שעוזבת את חיי הבמה והבוהמה. אני שמחה שבאתם לשיר איתי את שירי המפורסם והידוע, הטנדר נוסע. מי יודעת לשיר אותו? יש פה מישהי שיודעת לשיר אותו, אני אגיד לכם גם למה. בואו, התקדמו. תנו להי הג'יפ לעבור. בסדר. זה הטנדר. זה הטנדר נוסע. שלום לכם, באמת אני מאוד נרגשת, כי זוהי הופעתי האחרונה על הבמות. הופעתי האחרונה כי אני ובעלי אביגדור יוספון, שיחיה, שיבדל לשנים ארוכות, אנחנו הבאנו את בננו הבכור הראשון, ואני החלטתי שאני, המקום שלי הוא בבית, עם המשפחה, עם הילדים, ולכן אני מחפשת זמרת נערה עלמה שתוכל להחליף אותי בשיריי התימניים. מי יודע, את יכולה, בואי חמודה, בואי אנחנו נעשה בואי הצטרפי אליי, הסולם מעט רעוע, אבל אנחנו... סולם רעוע, 80 שנה. מה שמך אלמתיח חמודה? עדן, איזה שם מיוחד, עוד לא שמעתי כזה שם. תשירי איתי. הטנדר נוסע, קדימה. הטנדר, תצטרפו אליה. הטנדר נוסע, הטנדר נוסע. עכשיו בואי תקשיבי עליי. אני רוצה שתשירי בתימנית ככה. אבל על מסי בצניעות, לא כל כך הרבה גאווה. איזה יופי, תודה רבה לעדן, באמת. ומי מוכן לשיר איתי? בוא אליי, איזה הם חמודות, בוא אליי. כובע הטמבל שלך השתנה קצת, אבל איך קוראים לך? יונתן דוד ויונתן, כמו דוד ויונתן בתנ"ך. איזה ילד חביב, איזה ילד מקסים. בוא תשיר איתי. ליל גליל, קדימה. ליל, לא להשתמש בעברית ובעיצורים היפים. ליל גליל, כולם. תודה רבה לכם. הוא היה בערב זמר בראשון, ואסתר גמליאלית שרה. זה מצא חן בעיניו, הוא ניגש מאחרי הבמה אליה ואמר לה, אני רוצה להתחתן איתך. בתוך שבועיים התחתנו והגיעו לבית עובד. לא היה להם עוד בית לגור בבית עובד. על יד הבאר שעוד מעט נגיע אליו, היה שם איזה צריף ישן, שם הם גרו עד אשר הם בנו את ביתם פה, בשלב הראשון. עכשיו, אביגדור השומר, תפקידו היה לשמור פה על שדות, כי כל האזור הזה היה מלא מאהלים של בדואים וערבים, והוא היה שומר על השטחים האלה. אין דבר רוחמה, לקלוט, הבנות, בואו בבקשה. טוב, אז הצרכניה בבית עובד זה סיפור שאני אספר לכם. בהתחלה הצרכניה הייתה של המושב,
והיה כאן אדם בשכר שנקרא צבי ריי, והוא היה מנהל הצוחניה. מתי אנחנו מדברים? 1900? זה מדובר על 1954, 53, עוד קודם, והוא היה מנהל הצוחניה. הבית שלו היה פה מאחורי הבית של איפה שברנע היום, במדרון. וכאן עשו את כל הדברים. חתונות עשו בבית העם. כל הדברים האלה עשו בבית העם. איך זה היה? האנשים היו... זה היה עושה עוגה, זה סלט וזה, היו מביאים כולם. לא היה קטרינג ולא היה בתיר. הם לא מכירים. מי מדבר? אנחנו לא יודעים. גורג'י, משפחת לבנון. לבנון. כן. רגע, על איזה בית? שנולדנו במושב הזה. איפה גרתם? על הכביש, הבית הראשון. היום הבית של היום של בן אריה. בדיוק. היה קודם של יצחק לוי עם בית חנן. זה הטעות שהאמא שלי עשתה לי 64 לשמחת. יוחדת, נכון? כן. הייתה גבוהה. אחורה עוד שלוש. אחורה. הנה עכשיו. אחורה. עכשיו סיבובי ידיים לאחור. סיבוב מלא. יד מלאה משמעות מכל הכתף. יד מלאה מכל הכתף. קדימה. והפוך צד שני. צד שני. אני רואה ש... למה אתה לא מתאמן? למה אתה לא... אני מבקש לכולם להאמין בעצמם. תתאמן יובל. יובל, באמת תתאמן. תראה, אני רוצה לספר לך... יובל, משה. איך קוראים לך? משה. יובל. קוראים לי דוד טבק. אני גם הייתי, אתה יכול להפסיק רגע יובל, אני גם הייתי קטנצ'יק כזה כמוהו, עם ידיים כאלה דקות, כמו פיסלח כאלה דקות, כמו שלו. אבל לא היה לי קעקוע. אבל אף אחד לא האמין בי, הרופא שלי אפילו אסר עליי להתחרות. הוא אמר לי שאסור לי לרוץ, כי אני כל כך רזה, לא היה לי אז את זה, אני כל כך רזה, ואני יכול, זה מסוכן בשבילי לרוץ. ואני באמת אחד הילדים הראשונים, אני לא נולדתי כאן לבית עובד, נולדתי בנס ציונה, אבל אנחנו המשפחות הראשונות שעברו לבית עובד, ואני למדתי במקווה ישראל, ובאמת, כן, במקווה ישראל הייתי בחליבה, עסקתי בחליבה, ומהחליבה לפרדסנות וללול, הסתובבתי בכל מקום, רצתי ממקום למקום. יום אחד, עוד לא הייתי בן 17 אפילו, סיימתי חליבה, ופתאום שמעתי שיש תחרות בין הפועל תל אביב ונבחרת הפועל תל אביב לנבחרת מקווה ישראל. עכשיו, די! עכשיו, הדבר שאני אומר לך, יובל, תאמין בעצמך, כי תראה, אני שאסור לי להתחרות, הלכתי למטה, ראיתי פתאום תחרות ענקית בין הנבחרות האלה, ופתאום הגיע חבר שלי, אומר לי, תקשיב, שהיה חבר בנבחרת של מקווה ישראל, אומר לי, תקשיב, רוטשטיין, שהוא גם חבר בנבחרת, לא הגיע, אתה מוכרח להתחרות במקומו, אפילו שאסור לך, כי אחרת אנחנו נפסיד נקודות ונפסיד להפועל תל אביב. טוב, נעמדתי כמו כולם בתחילת קו הריצה, בתוך בורות הריצה, למקומות, עיקרון רוץ, כולם יצאו, אני לקח לי עוד כמה עשיריות שנייה להבין מה קורה, כי אני לא מכיר את הדבר הזה, ויצאתי. עכשיו, יצאתי, רצתי יחף, השביל היה עשוי מאיזה שביל קוצים, אני רצתי יחף, 100 מטר, השגתי את כולם. יצאתי אחרון, השגתי את כולם, בלי שום ניסיון, בקצה היה חוט צמר שסימן את קצה המסלול. קראתי את חוט הצמר, מרוב התלהבות, המשכתי לרוץ, נכנסתי בגדר. עכשיו, דרך אגב, גיליתי בסוף הריצה הזאת, שגם שברתי את צי ישראל לנוער, 11.6 שניות ל-100 מטר, ובלי שום הכנה מוקדמת שברתי את צי ישראל לנוער. אחרי זה המאמן של הפועל תל אביב, שהיה למאמן אמריקאי, ביקש ממני לבוא ולהתחרות, בהפועל תל אביב להתאמן. דוד טבק עבד שם בפרדסים, איפה שברך שאול נולד, במאה הזאת שמה. הוא לקח חמור, דחף לו פלפל לתחת, והחמור התחיל לברוח, והוא היה רץ אחריו בשביל לקבל מהירות. זאת הייתה שיטת האימון שהביאה אותו לאולימפיאדה. דרך אגב, מי שלא יודע, אפילו במקצה הראשון של רבע הגמר, מי שהוא עלה לחצי הגמר, הוא גם ניצח. השיא שלו 10.06, נשמר עד לפני בערך 15 שנה, והשיא ב-200 מטר, שזה היה 20 נקודה מה שאני לא זוכר, גם כן נשמר עד לפני עוד מספר שנים אחריו. וזה די נדיר שיש דבר כזה, רק שתדעו שהוא רץ תחת השם הפועל בית עובד. עכשיו, רק שתדעו, לפני אליפות ישראל בנוער, תיגשו כולם לבאר, ותראו על הבאר חרוטים שמות של כל מיני אנשים.
השמות האלה זה של ילדים שהיו במושב, כמוכם. עכשיו אני אגיד משהו על הבאר. הבאר הזאת זה באר המים הראשונה של בית עובד, לכן היא נקראת הבאר הקטנה. מה שמאפיין בה הוא דבר מאוד חשוב, מראה מה זה מדינה של מלחמות. כל באר מופעלת על ידי חשמל, אתם יודעים. הבאר הזאת יש לה עוד אפשרות. אפשר להפעיל אותה על ידי טרקטור. יש שם מקור שיכול לחבר אותו לתוך הטרקטור, והתנועה של הטרקטור מניעה את הבאר. הבאר הזו הייתה מחוברת למערכת המים הישנה של בית עובד, היום היא כבר לא מחוברת, נכון שהיא לא מחוברת מסיבה אחת, כי היום אנחנו יכולים מי שתייה ומקורות, ואז המצב שלנו ישנה. אבל במקרה אנחנו עדיין יודעים איך לחבר אותה חזרה למערכת שנוכל להשתמש בה לצרכי מים. שלום לכולם, אני חיה לוינשטיין, אשתו של דוד לוינשטיין, אם מישהו אולי מהאזור מכיר, אז אני מבינה שאתם הגעתם עם משפחות כדי לבדוק אם ככה... הבריטים. אז אולי אני אדבר בקול רעש. שמתחיל להפחיד אותי עכשיו. שומעים אותי ככה? לא, אז אני אדבר ככה ואז ישמעו את קולי הערב. המילים של חיה לוינשטיין. אתם? אני לא מבינה איך זה יכול להיות, אבל שלום. ככה נראים היום ילדים? לא, זה מאוד מרגש. אז אני מבינה שככה אתם הגעתם למשפחות, לבדוק אם כדאי לעבור פה לבית עובד, אז קודם כל אני אומרת שכדאי, קודם כל, הבתים. אם אני מדברת על הבתים, באמת, אנחנו הגענו, היינו באוהלים, לא הייתה עבודה, כן הייתה עבודה בגשם, בקור, בשמש. לא מצאנו את עצמנו עד שלפני כמה שנים עברנו פה לבית עובד. עכשיו, לא רק שעברנו לבית עובד לדירת שני חדרים, לא חדר אחד, 2 חדרים 26 מטר ריבועי. יש לנו כאן גם גג מפח, זה באמת שינוי עצום ממה שהיה לנו. אז אני הנהגתי פה משהו חדש, והיום אם אתם בונים פה בתי מול 2 חדרים, יש לכם שירותים בתוך הבית. גבירותיי ורבותיי, בתוך הבית יש לכם 2 חדרים, שירותים, גינה והמשק וחיי החברה. באמת אין דברים כאלה היום בארץ, לא תמצאו בשום מקום. עכשיו, בנות זה מאוד חשוב. הדברים הם קצת יותר מדי חדורי מוטיבציה. עכשיו, מאחר שבזמן האחרונה יש בעיות באירופה והייצור של פירות ההדר קצת הלך וירד, הקמנו משק לול מאוד יפה, ובעלי שהוא באמת, דוד, שהוא באמת חקלאי מצטיין הקים לול בתוך הבית. לא בנות, זה לא יכול להיות, אתם לא תסכימו לזה, אתם לא תסכימו שירותים בתוך הבית ולול בתוך הבית, זה לא יכול להיות. אבל באמת, אני באמת מאוד ממליצה, איך זה שעשה פה את הסיור שהוא המדריך? מי פה המדריך? אריק, שלום לאריק. אז הוא ככה ימשיך לספר לכם פה על האזור, על הפרדסים. אתה יודע, אנחנו כבר דיברנו מראש, תודה רבה לכם ובאמת תבואו, אחר כך אתם יכולים לבוא לשתות תה, להתראות. טוב, אנחנו יושבים עכשיו במקום עתיק יומי. אם אתם רואים, מהצד הזה שלכם יש פה באר עתיקה. הבאר הזאת היא כמעט דינה מהרבה שנים, אבל מי שבנה את המבנה הזה זה היה מושל יפו שקראו לו אבו נבוט. מי שיודע, זה נקרא סביל אבו נבוט. יש עוד סביל אבו נבוט בכניסה ליפו, והיא יותר גדולה. אבל למה היא כל כך חשובה? רק תסלחו לי, אני אקח פה את הדברים שלי רגע. רגע. מה זאת אומרת? זה מה שהיה, מה את רוצה ממני? זה מה שהיה, מה יכולתי לעשות? איזה
היא גם בטח תפרה את השנאה לבד. הייתה פה דרך עתיקה, דרך הים, שבני ישראל עלו ממנה ממצרים, שהובילה ממצרים לארץ ישראל. פשוט מי שהלך ברגל, הוא עצר פה ושתה. כנראה שזה היה גם מקום קדוש, כי אחרת עצי השקמה הג'ומזים לא היו קיימים, כי הערבים לא כרתו אותם, אז כנראה שהייתה להם סיבה מאוד מאוד טובה. המקום הזה משמש כאתר הנצחה לשלושה לוחמים שנפלו במלחמת ששת הימים. הראשון ביניהם קראו לו גיורא איתן, זה האחיין של רפול, שם מ"פ בחטיבת הצנחנים, שנפל בקרב בשייח' זוהר ב-67. השני בן בית חנן, שנקרא יעקב צמח, שנפל בקרב שנקרא אל-קובה בכניסה לעזה, והשלישי הוא בן בית עובד, יעקב מינקוביץ', שנפל בקרב בקצין. שלושתם נפלו בששת הימים. שלושתם בוגרי עיינות, אבל למעשה אני חושב שנעשתה פה טעות. יש פה אדם רביעי גם כן, בוגר עיינות, קצת יותר מבוגר מהם, שנפל בקרבות בירושלים. שמו היה רמי מזרחי, והוא נפל בקרב של העיר העתיקה. ועד האגודה והוא מהוועד המקומי, ואנחנו רוצים ככה לברך אתכם. באמת היה לנו קשה לארגן את כל האירוע הזה, היה לא פשוט, אבל אני מאוד מאוד שמחה שהצלחנו בסוף לארגן את זה. אני רוצה להגיד והבשורה הכי גדולה היא שאנחנו עכשיו, ועד האגודה הסכים סוף סוף לשים את הכסף, אנחנו הולכים לשפץ את בית העם. על הגבעה הזו ישבה קבוצה של אנשים שעבדו כאן בפרדסים בסביבה והחכו להזדמנות ללכת להקים איזה יישוב בארץ. הקבוצה הזו קיבלה מים מהבאר על הכביש שהראיתי לכם להנה, ופה הם חיו ועבדו בסביבה. ביום בהיר אחד, זה היה בשנת 49 בערך, הם קיבלו הוראה ללכת להתיישבות לאזור תל קקון. תל קקון זה בעמק חפר ליד קיבוץ המעפיל. בשם שני הוועדים אני רוצה להודות לכל המשתתפים היום באירוע שפותח את חגיגות שנת ה-80. מעבר לכך, תודה מיוחדת ליוסקה ולאריק על ההדרכות, ולשלושת הבנות, חגית, יעל